עכשיו הכל בסדר, שינוי ניכר באוויר. הכל נראה אחרת ואין סודות להסתיר. רצית אותי לדעת, רציתי בך לגעת מזמן, אבל אתה נבהל. עכשיו הכל בסדר, שינוי ניכר באוויר. דיברנו ודיברנו, היה קשה להסביר. מתחת לפני השטח עוד יש מבוכה ומתח, לאט לאט נמצא מקלט. טוב שהקרח נשבר, טוב שהכל נאמר. אם אין אהבה בוערת אז אין אהבה אחרת. לאט לאט נמצא מקלט. הכל בסדר, אל תדאג, אין מקום לחשש. הכל בסדר, יש מקום לסיפור חדש. עכשיו הכל בסדר, כהה הופך לבהיר. דיברנו כל הלילה, בחוץ הבוקר מאיר. מתחת לפני השטח עוד יש מבוכה ומתח. לאט לאט נמצא מקלט. הכל בסדר, אל תדאג, אין מקום לחשש. הכל בסדר, יש מקום לסיפור חדש. הכל נראה אחרת ואין סודות להסתיר. אם אין אהבה בוערת אז אין אהבה אחרת. לאט לאט נמצא מקלט. הכל בסדר, אל תדאג, אין מקום לחשש. הכל בסדר, יש מקום לסיפור חדש. הכל בסדר, אל תדאג, אין מקום לחשש. הכל בסדר, יש מקום לסיפור חדש. איזה כיף. איזה שיר זה. נכון, נכון. מצד אחד אני מבואס מזה שלא שמעתי את הביצוע של אמא שלך, ומצד שני אני מאוד מאוד שמח ששמעתי את הביצוע שלך יחד עם אסי תודה. מור מנדל ואסי מנדל, שזה מנדל ולא מנדל. נכון מאוד, נכון מאוד, זה כל כך חשוב לנו. תודה רבה רבה שבאתם. תודה רבה. תודה רבה. יום טוב. היה מקסים, תודה. אני יודעת, יש לי חברה והיא... לא. נראה לי שזה יום בהיר של שמש. לא, לא, לא. אבל אני הולך על הכיוון של השיר הללויה. די, לא נכון. חוש הניחוש עם בני בשן. אוקיי, חוש הניחוש, אקספרס. הלו, איציק. הלו.
איציק, אתה עם 3 מכשירי רדיו פתוחים לידך? איציק? כן, שומע. עכשיו אני שומע אותך. בן כמה מאיפה? באשדוד, בן 47. אנחנו נהיה קצרים ומהירים לצערי. מה שמעת בשקט הגדול, איציק? שיר של סי איימן, יצא גיבור גדול. לא. יום יפה, ידידי. סליחה על השיחה הקצרה, יום יפה, תודה. שלום טוביה. שלום, שלום. מה קורה טוביה? בסדר גמור. אנחנו בגרסת אקספרס, נקלענו רציתי להגיד לך, כן. אתה פשוט, אתה אחד הגאונים אם לא איזה טעם טוב יש לך. תודה, טוביה. תודה תודה, רבה. תודה. טוביה, בן כמה מאיפה? אני אהיה בן 30 עוד מעט, מעין חרוד מאוחד. אין חרוד מאוחד, וואו, איזה אפוס רחב יריעה. ומה הניחוש שלך, טוביה? מה שמעת? הניחוש שלי, וזה רק ניחוש, כי אין לי שום מושג באמת מה זה. כן? זה רכבת לילה קריר של משינה. לא, אוקיי, לא. טוביה, אנחנו צריכים להיפרד, מאזין אחרון. שלום גיל. שלום בני. מה נשמע גיל? מצוין. בן כמה מאיפה? דיברנו, 43 מודיעין, 4 ילדים פלוס כלב. שלום ידידי, שלום. נו, ומה שמעת בשקט הגדול? אני שמעתי הרבה דברים, יש לי המון רעש בראש, אבל אני ניסיתי להתמקד אולי על קסם, על ים כנרת. לא. אבל בביצוע של המכשפות? לא, זה גם לא בביצוע אחר, זה לא זה. תודה רבה, לא נורא. תודה גיל, יום טוב מותק. נגיד תודה לאנשים שעשו את התוכנית הזאת, תודה לשני דגן, למיטב לוינסון, לניב אשת כהן ולאורית פסקל. תודה לטכנאי השידור גרם ג'קסון. אנחנו נמצאים בפייסבוק, בבני ברדיו, מה עוד צריך להגיד? באייקאסט אנחנו נמצאים, ושיבוא על כולנו יום טוב ומזל טוב. ולהתראות חברים, להתראות מראש שהזדרזתי, השארתי לעצמי כמה שניות פנויות. זה עולם. ביי ביי.